ואנחנו פותחים בפרשת הרצח של גדי ויכמן מבאר שבע, ונמצא איתנו כתבנו איציק זוהרץ, שלום לך. ערב טוב ריקי. אז מעצרם של החשודים ברצח הוא ארך היום, אתה היית היום בבית המשפט. כן ריקי, בבית משפט השלום בבאר שבע הוא ארך היום מעצרם של תשעת החשודים במעורבות ברצח של גדי ויכמן, זכרו לברכה, בסוף השבוע. בין העצורים גם החשוד המרכזי עדן אוחיון בן ה-18, שעל פי החשד הוא זה שהחזיק בסכין וככל הנראה דקר למוות את גדי. מעצרו ערך בשבעה ימים, בואי נראה את הכתבה. בתום הצוד של יותר מיומיים הובאו היום אחר הצהריים בזה אחר זה החשודים ברצח גדי ויכמן להארכת מעצרם, בהם גם החשוד בדקירה עדן אוחיון בן 18 שמתגורר רק מטרים ספורים מזירת הרצח, הפארק בו על פי החשד רצח את גדי. הוא טוען שהוא לא נכח במקום, זו הגרסה הראשונית שהוא נתן. בית משפט העריך את המעצר על מנת שתיבדק הגרסה שלו, ובינתיים אנחנו נשאיר את זה למשטרת ישראל לעשות את עבודתה. אתמול הובא גדי ויכמן למנוחות. בזמן הלוויה יצאו חוקרי ימ"ר נגב ועצרו תשעה חשודים. המעצרים התאפשרו רק לאחר שאספנו ראיות די משמעותיות שיוכלו להוביל בסופו של דבר לכתב אישום. חשודים, כמו שאמרתי, חלקם ברצח עצמו, חלקם לאחר הרצח, אבל בסופו של דבר אני חושב שבידינו האנשים שמעורבים בפרשייה הזאת. בין העצורים גם קטינה בת 16, עדת המפתח בפרשה. בשעת לילה מאוחרת הובאה הנערה לפארק בו הרה הרצח ושחזרה בפני חוקרי המשטרה איך הוא חיון דקר למוות את גדי. בזמן הזה יושבת מיכל אלמנתו של גדי במרפסת וצופה בשחזור, בדיוק מאותו המקום בו ראתה את בעלה נדקר למוות רק לפני שלושה ימים. כשראיתי אותה ככה ממש משחזרת ועומדת איפה שהפרחים הם הנרות, זה כאילו החזיר לי את הרגע שזה קרה, כאילו של הדקירה, של כל מה שראיתי. כל כך כואב לי שזה מה שקרה, שבאמת אני ככה שמחה שמי שעשה את זה הוא באמת קבל את מה שמגיע. בית המשפט מעריך את מעצרו של החשוד בדקירה בשבעה ימים. מעצרם של שאר החשודים מוארך בחמישה ימים. מעצרה של עדת המפתח הקטינה בת ה-16 הוא ארך עד מחר.